שלום כולם, מה שלומכם? אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-13 ל-20 באפריל 2019. אז איך עבר השבוע האחרון? אני חייב להגיד, אני מתרגש, יש אנרגיות של התחדשות בשמיים, פריחה, לבלוב, בנייה. איזה כיף לנו. אני אוהב את הזמן הזה שהשנה. אנחנו לקראת צי אנרגטי בשבוע הקרוב, יש כמה אירועים בעצם שקורים בשמיים שישפיע על כולנו, בני כל המזלות. אנרגיה הולכת להתגבר עד לירח המלא שיהיה ב-19 באפריל. ב-19 באפריל, 29 מעלות מוזניים, ירח שהיה מסמל בהיסטוריה, ירח של לבלוב, של פריחה ושל הרבה עושר טבעי, הרבה שפע. וזמן מצוין ל... ביסוס של יסודות או חיזוק של זרעים או איזו אלגוריה שלא תרצו להקנות לכך, שבסופו של דבר יוודאו שאנחנו נרוויח מזה יותר בסוף הקיץ שצריך לקצור את הדברים. איזה אופנוענים משוגעים אתם, אתם עושים כל כך ברעש, אני בקושי שומעת את עצמי. טוב, אז מה עוד קורה לנו? מרקורי כוכב התקשורת נכנס למזל תלה. כולנו יכולים להפוך להיות טיפה יותר עצבניים במילים ובמרעיונות שלנו ופחות סובלניים. צריך לשים לב לזה קצת בחודשים, בשבועות הקרובים. מרקורי יכול לפתח גישה מאוד עצמאית ונבדלת מהסביבה שלו כשהוא נמצא בתלה. זה אומר שאנחנו פחות צריכים אנשים מסביבנו, שדווקא חשוב שניקח יוזמה באופן אישי. כמובן, צריך לשים לב לא להיות לעומתיים מדי עם הסביבה הקרובה שלנו, לא לריב, במיוחד עם אחים ואחיות, בני משפחה, בני דודים. ג'ורג'יה, באמת שאלו, איפה את נמצאת? כל הסרטונים, למה לא רואים פרצוף שלך? או אפילו חתיכה מזנב. או, דיברנו, אז ראינו חתיכה מזנב. אז הנה ג'ורג'יה. שלום ג'ורג'יה, שמנה. סתם, לא שמנה. את בדיוק במשקל הנכון בשבילך. ג'ורג'ה, מה את אומרת על השבוע הקרוב? את אוהבת את מה שקורה בשמיים? מעניין לך את הביצית שבגילך נראה לי שכבר אין לך. אז ככה, יש לנו את העניין הזה עם כוכב התקשורת. יש לנו ירח מלא שיהיה ב-19 לחודש בסוף מזל מוזניים. הירח המלא הזה יכול להביא לסי או לסוג של מדרגה חדשה, מערכות יחסים קרובות שיש לנו בחיים, את הדרך שבה אנחנו מתנהלים בתוך מערכות יחסים בכלל, את היכולת שלנו לראות את הצד השני. היה לנו אפשרות לראות דברים מהצד השני לאורך השבועיים האחרונים. אם הצלחנו, הירח הזה יהיה טוב בשבילנו ויבטא איזושהי עשייה מחודשת, איזשהו כוח מחודש, כתוצאה מהפרספקטיבה. אם אנחנו יותר מדי תלותיים, אם אנחנו יותר מדי בשלנו מצד שני, הערך הזה יכול להוות גורם מאזן, ולכן לאפשר לנו לראות דברים מהכיוון השני. הערך הזה היה נחשב בתרבויות העתיקות לירח ורוד, ירח הביצה, ירח הדגים, בגלל שהארץ הייתה מתמלאת בצבע ובאוכל בזמן הזה, לפחות בחלק הצפוני של כדור הארץ. אני רוצה רגע להסתכל על היום הזה של ה... היה שם משהו שאני זוכר, הנה, כן. הוא עומד הרי במרובע, בטיסקוויר, לאותו שבתאי פלוטו, שכבר דיברנו עליו בירח החדש. אתם זוכרים? לפני שבועיים בסרטון שדיברנו על הירח החדש, כבר דיברנו על זה שיש את המרובע הזה, דיברנו על זה גם בסרטון הקודם. עכשיו גם הירח המלא יוצר מרובע לשני הנקודות האלה, וזה ממשיך את אותה אווירה שמבקשת מאיתנו להתגבר, להתבגר, לקחת אחריות, להתמודד מול מעצורים ולהשתנות, לעבור את המגבלות של פעם, לא לתת לגבולות הישנים להרוג אותנו. וזה לא זמן קל. מה שכן, יש הרבה שמחה באוויר, יש אהבה באוויר, יש
המון דיבורים על רומנטיקה ובכלל שיחות מספקות, כלומר אנחנו יכולים מאוד ליהנות בחברת אנשים. ונוס נצמדת אל מרקורי השבוע, זאת השפעה שיכולה להיות מאוד חברתית, השפעה שיכולה להיות מאוד פופולרית, מאוד יכול להיות כיף לנו לדבר על דברים עם אנשים קרובים ופשוט לעשות דברים במשותף, לקדם דברים במשותף, לחשוב במשותף. כל הדברים האלה הם מצוינים. צריך לשים לב השבוע לא להיות מיניים מדי, לא להיות חופרים מדי, לא להיות אינטנסיביים מדי, במיוחד אם אתם בקשרים חדשים. יש לנו תחושה שאנחנו רוצים את הכל ורוצים אותו, בא לנו לטעום את המתוק הזה עד העצם. אולי בגלל מה שקורה מבחוץ. ונוס גם עומדת במרובה ליופיטר שתמיד מרחיב ומגדיל דברים. מצד אחד הוא יכול להביא לנו חוויות שמה שנקרא ירימו לנו את הנוצות למעלה בצורה טובה, בצורה טובה, ויעזרו לנו ככה לקבל עברור ונדרש. מצד שני, זה לא אומר שעכשיו אנחנו הכרנו בן אדם ומחר אנחנו מתחתנים איתו. נהון ג'ורג'ה, זה קרה לך פעם, את ברחת ללס וגאס עם החתול של השכנה. את זוכרת, זה נגמר רע מאוד. מזל שהיה לי ויזה לארצות הברית אז. בנדיט. בכל מקרה, תפסיקי להזיז בו. ככה, כי אני לא אוהב שאת מזיזה. בכל מקרה, זה עוד דבר שקורה. ונוס, בסוף השבוע ממש, ביום שבת הבא, תעבור למזל תלה. זמן מצוין להתחלות חדשות, זמן מצוין לרומנים, זמן מצוין לסקס, זמן מצוין ללכת על היצרים שלנו והמאהבים שלנו. ונוס פשוט בתלה דורשת סיפוק שהוא הרבה יותר מיידי. אין לה כל כך זמן לחכות, היא יודעת מה היא רוצה, והיא רוצה את זה עכשיו. ולכן זה זמן שאנחנו צריכים יותר לשים לב אליו, דווקא אם אנחנו בתוך מערכת חסים יציבה וארוכה וטובה, ואנחנו לא רוצים שיקרה שם שום דבר נוראי, או שום דבר מעצבן, אז לשים לב יותר לעצמנו. לשים לב לאיך שאנחנו מדברים, לאיך שאנחנו מתנהלים בתוך הקשר, לדברים שאנחנו דורשים מבת או בן הזוג. וכמובן שגם הדברים האלה יכולים לבוא אלינו. ובאותו יום גם השמש תעבור למזל שור, מזל טוב לכל השברים. זמן אהוב עליי בשנה, אני לא יודע למה, אולי הוא קשור גם לזה שאני מזל שור. אני אבל ממש ביום האחרון של שור, מסיים ככה את העניין לפני תאומים. זה יכול להביא לנו זמן שמה שחשוב לנו בו זה ליהנות, לאכול, לשתות, לחיות, להרגיש את הטבע, לראות את השמיים, להרגיש את הרוח, לחוש את השמש, את המים. הרעב שלנו לחיים מתגבר בזמן הזה. ומה רע בכך? יום שבת ה-13, להיזהר מדרמה מיותרת ומחוסר סובלנות. יום ראשון ה-14, מצוין לקידום של דברים, פתיחה של מזל, ללכת על דברים, רק לא לקפוץ מעל הפופיק. יום שני, משולש מיסטי גדול בשמיים, בין השמש לירח, ליופיטר. זמן עם מזל, חברות וחברים. זמן שיכול באמת לפתוח לנו אופקים, להביא ידע חדש והתרחבות וחוכמה. רק צריך לשים לב שאנחנו לא מנסים לבלוע את הכל בזמן הזה, שאנחנו לא לוקחים על הכתפיים יותר מדי, שההתרחבות הזאת היא סוסטיינבילית. וכמובן לשים לב, לא להיות אקסטרווגנדים, לא להיות יותר מדי קיצוניים, אלא שקולים וריאליסטיים, גם אם אנחנו הולכים על התרחבות. יום שלישי הוא כבר טיפה יותר עצבני באנרגיות שלו, וצריך לשים לב לזה, הערב רגוע כבר. יום רביעי, ה-17 לחודש, במיוחד במערכות יחסים, לשים לב, לא לפעול מתוך המקום הרגיש, לא לבקש יותר מדי מבן או בת הזוג, ובכלל מהאנשים שאני קרוב אליהם. יום חמישי יום עם הרבה אנרגיות. הערב עצמו יכול להיות קצת מבאס. אז אל תצפו להרבה, וככה יהיה לכם ערב פשוט חלום. זה מה שאני עושה, שאומרים לי שסרט הוא פשוט מעולה, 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 ואני חייב ללכת לראות אותו. אני אומר, זה בטח חרה של סרט. מכין את עצמי שזה יהיה בטח סרט גרוע, ואז אני הולך לראות אותו, הוא לא כזה נוראי ואני דווקא מבסוט. בערך מה שאני מציע לכם ליום חמישי. בכל מקרה, לא להיות שופטים רעים מדי של עצמכם, לא להיות קפוצי ישבן ביום חמישי בערב. יום שישי,
דברו על מה שכואב לכם, רק תיזהרו לא לפגוע. מרקורי נצמד לחירון, כל הימים לקראת סוף השבוע הם ימים טובים לפתוח דברים ולדבר על דברים כמו שהיו בסוף השבוע הזה. רק להיות רגישים, להיות אמפתיים, גם לעצמכם, גם לאחרים, להבין שאנחנו מדברים על דברים שהם מאוד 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 יוצרי תגובה. זה גם היום של הירח המלא, יום שישי, וביום שבת, ה-20 לחודש, דיברנו כבר קצת מה קורה ביום הזה, זה יום גם ש... וזמן בכלל שחשוב מאוד לשים לב לבריאות. אם יש הרגלים בריאותיים שאתם יודעים שאתם צריכים לתקן, שאתם יודעים שאתם צריכים לשפר, אתם צריכים להפסיק לעשן, לאכול סוכר, לאכול יותר בריא, להתחיל לרוץ, לישון בשעה אחרת, זה הזמן לעשות את זה, השמש נצמדת אל היג'יה, אלת הבריאות, זאת שהקדוסוס של מרקורי הוא סמלה, זה שהפך לסמל הרפואה ברבות הימים. לכן, זה זמן להקדיש לבריאות שלכם בכל הרבדים, הרגשית, המנטלית והפיזיולוגית, נכון ג'ורג'יה? ובנימה אופטימית זו, בתחילת מאי נפתח קורס, מתחילים, וגם קבוצה חדשה למתקדמים. מי שרוצה פרטים נוספים, מי שרוצה פרטים נוספים, לפנות אליי, יש עוד מספר מקומות. תודה רבה לכם, שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.